חלומי, זה לא כמו שמצלמתי עם המצלמה הזאת, לא תעביר להם תמונה. היום היה אבא שלך מעביר את זה למחשב. מה, המחשב שנייה לא על זה. תראה את ההוא. אפילו לא ג'יפ. זה ג'יפ? מי יגיע לפה? לא יודע, תראה מאיפה הוא הולך. זה נראה לי, נו. פרייבט. לא זה, כן. זה לא הנקוד? Halo. Привет, Маш. Мы гуляем. Я просто телефон отмотав писал. Сколько времени уже? Это не вес, сколько времени. באמת? קצת שנייה? בבית שמש. Да, זה נור. Мы как будто за границей. Да, все хорошо. Я говорю, что мы как за границей. הוא צריך ללכת לשם עכשיו, לא? כן. קח אותו ימינה, אני אעלה פה. מה, זה תותח לא כזה. Не, ну בית שמש, יער בית שמש. גוליים, זה חרפה. איזה חריף, תתאלי. עוד. זהו. בואו תהג את השני ימינה. מה, ניקח את הטלפון? בואו להגע ימינה. זהו, חריף. תן מכה, תעלה ככה. מפתיט. יש לך פה מדרגה. אתה יורד את המדרגה וממשיך לכאן. תראה, אמרתי לך שזה פרייבט, ואתה מתווכח איתי. זה נראה לך ג'יפ? כן. כן? נראה כמו פרייבט. הם אמרו שהג'ימיני הולך חופשי את העלייה קודם. יאללה, תיקח אותו ציון, אני אעלה לך. אין לי כוח, אני מעלה. עכשיו עבדתי פה. צריך לארגן לציון רמקול, מגפון. ציון, כן, נתיך מגפון. רגע, הוא בא לפה. יאללה, תראי לחפש. לאט. זהו, יאללה, קשה. רק אליו. איזה בעיה.